רוצה לדבר על משהו ששינה את כללי המשחק ללקוחות שלי שיש להם תנגודת אינסולין או מה שנקרא אה, פרה סכרת, קדם סכרת וגם סכרת סוג 2. הדבר הזה ששינה את כללי המשחק הוא משהו שהרבה פעמים אם באים לרופא המשפחה ושואלים אז הם יגידו זה בכלל לא אה, אה, בשבילכם זה לא, זה משהו רק לחולי סכרת שמזריקים אינסולין וכדומה. ותכלס הם צודקים. על מה שאני מדברת זה על מה שנקרא CGM, Continuous Glucose Monitor, או ניטור סוכר תמידי. זה איזשהו כפתור אה, לבן. אני, בדרך כלל מה שאני ממליצה ללקוחות שלי זה הניטור שנקרא ליברה שניים של פרי סטייל אפשר לרכוש אותו באופן פרטי עכשיו למה הרופאים אומרים זה לא בשבילכם אין, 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 אין כל כך מחקרים על זה זה באמת מיועד רק לחולי סוכרת שמזריקים אינסולין כאילו מה שנקרא תלוי אינסולין בגלל שבאמת מבחינת סל הבריאות ובאמת עיקר המחקרים שנעשו על הניטור התמידי הזה זה לחולים ש... שה... שהגוף שלהם לא מייצר אינסולין והאינסולין זה בעצם ההורמון שמטפל בסוכר שכאילו בדם שאחרי שאנחנו אוכלים בעיקר פחמימות זה מעלה סוכר בדם ואז האינסולין בא ומטפל בו מפנה את זה מים הדם, נותן את זה לתאים אם הם צריכים אנרגיה או למקומות אחרים וחולים שהם עם סוכרת סוג אחד אין להם אינסולין, הגוף שלהם הפסיק לייצר אינסולין ואז הם חייבים להזריק את זה מבחוץ ואז הם חייבים כל הזמן לנטר את רמות הסוכר שיש להם בדם והכפתור הזה ששמים אותו על היד פה ואז אפשר לשים אפליקציה בטלפון או יש איזה מכשיר קטן שאפשר לנטר אותו ואפשר מתי שרוצים פשוט להצמיד את הטלפון לכפתור והוא מודד את רמות הסוכר בדם זה פתרון נפלא בשבילם אבל האמת היא גם לאנשים שלא תלויי אינסולין, אנשים עם סוכרת סוג 2, אולי רק מקבלים תרופות, אולי אפילו לא מקבלים תרופות, הרופא אמר להם תנסו לעשות את זה עם דיאטה, ואו אנשים שיש להם קדם סכרת, מה זה אומר? שאולי רמות הסוכר שלהם בצום בסדר, אבל רואים שיש להם רמות גבוהות מדי, או שיש להם אה, אה, הפרעות מטאבוליות, יתר לחץ דם, קצת בעיות לב, דברים כאלה, או שרואים שהבדיקות כבד שומני, השומנים בדם לא לגמרי בסדר, בדרך כלל האנשים האלה יש להם מצב שנקרא תנגודת אינסולין. מה זה אומר? שכשהם לא אוכלים, אז בסדר, רמות סוכר בדם בסדר, אבל כשהם אוכלים המערכת הזאת שמטפלת באוכל, כאילו, שבחילוף החומרים והאינסולין, מערכת האינסולין שמפנה את הסוכר מהדם כבר לא עובדת בדיוק כמו שצריך. ואם לא מטפלים בזה אז, זה מתק... יכול להתקדם לסכרת סוג 2, שזה אומר שכבר המערכת מתחילה לקרוס. אז מיהם אנשים לדוגמה שיכולים להיות עם טינגודת אינסולין? זה אנשים עם, עם כבד שומני. זה נשים שהיה, שהיה להם סכרת בהיריון. זה יש להם 50% סיכוי לפתח סכרת סוג 2. והתוכנית שלי ושיטת יעד שאני מיישמת לאנשים שלי זה אנשים שיודעים מה הם צריכים לאכול. ולא מצליחים ליישם את זה, שכאילו מרגישים שיש פה איזשהו עיבוד שליטה, שהם מכורים לאוכל, הם מכורים למתוקים, יש להם קדם סכרת או אפילו סכרת סוג שתיים, יודעים שזה לא טוב בשבילם והם צריכים להימנע ממתוקים או לאכול בצורה מאוד מאוד מוגבלת ולא מצליחים לעשות את זה. ואז יכול להיות שהבעיה שלהם זה לא שהם מטומטמים או עצלנים או אפילו גם אין להם לא בדרך כלל איזשהו רצון להרס עצמי הבעיה שלהם היא התמכרות, והתמכרות צריך לטפל במוח, וגם לדאוג לאכול את הדברים שמצד אחד לא מגבירים את הכמיהה, את הרצון הזה לאכול עוד, ומצד שני גם לשמור על הבריאות המטאבולית, על רמות סוכר בדם שלא עושות קפיצות וצניחות. אנחנו רוצים כדי לשמור על הבריאות, ואגב, גם כשיש קפיצות וצניחות ברמות סוכר בדם, זה גם יכול לגרום לכמיהות, זה יכול לגרום לעייפות, זה יכול לשבש את כל מערכת הרעב והשובע. אז כשאנחנו אוכלים מאכלים שלא מקפיצים את רמת הסוכר, ואז, מצ... ואז הוא צונע חזרה, אלא יהיו לנו כזה גבעות מאוד נעימים, ואז איזו ירידה נעימה. ואיזשהו עמק כזה עדין ונעים, וככה המערכת נחה בין אכילה לאכילה, ורואים שרמות הסוכר יורדות ל, לרמות טובות במהלך הלילה. כל זה אפשר לנטר ולראות עם cgm, עם ליברה שתיים, עם ניטור סוכר תמידי. בדרך כלל הלקוחות שלי שמסכימים לעשות את זה, יש כאלה ש, שאני מציעה להם לעשות את הניטור הזה והם לא מסכימים. ואני מבינה אותם. כי חלק מהתופעה שנקראת התמכרות זו הכחשה. והניטור התמידי הזה של רמות סוכר בדם זה מאוד מאוד לא מאפשר להיות בהכחשה מאיך שאנחנו אוכלים. זה ממש מכונת אמת בפרצוף לגבי איך שאוכלים. מעבר לכך, אני הרבה פעמים מציעה ללקוחות שמתחילים איתי את התוכנית, בדרך כלל אני אתן להם שבוע לאכול איך שהם אכלו לפני כן. ואז רואים איך זה היה ברמות, מבחינת רמות הסוכר בדם ואז אנחנו מתחילים להיכנס לתוכנית אכילה שאם יש ניטור תמידי של רמות הסוכר בדם התוכנית אכילה הזאת יכולה להיות הכי אישית שיש. זאת אומרת אנחנו יכולים ממש ממש לדייק מבחינת המאכלים שגם אנחנו אה, נמנעים מהמאכלים שהם טריגר שהם אה, מתחילים את כל ה... אה, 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 מעגל קסמים הזה של לרצות ואז לאכול ואז המאכלים האלה רק גורמים לנו לרצות עוד יותר ואז אוכלים עוד יותר ואז דואגים כי מה יהיה עם הסכרת שלי או עם, ה... עם התנגודת אינסולין שלי ואם אני אפתח או עם הכבד השומני שלי וכדומה ואז נכנסים באמת לאיזשהו מצב מאוד מאוד לא טוב ובריא עם מערכת היחסים של האוכל אז מצד אחד אנחנו Eh, נגמלים מהמאכלים שגורמים למעגל קסמים הזה, ומצד שני גם רואים ודואגים שמבחינת הבריאות המטאבולית, אנחנו הכי הכי מדייקים עם האוכל שרק יכול להיות. אז זה כלי נהדר ונפלא, מה שכן, יש כמה דברים שאני אגיד eh, אבל, <laughs> אבל קודם כל תזכרו שמה שאני מציעה כאן לא באה להיות במקום או בניגוד לאיזושהי המלצה רפואית שאתם קיבלתם מהרופא שלכם. אני מלווה אה, אנשים שיש להם זה בשיתוף פעולה, הרבה פעמים, אחר כך אנחנו משתפים את המידע עם הרופאים, והתוכנית שלי אה, תמיד תמיד יבוא בהלימה והסכמה עם המטפלים הרפואיים של הלקוחות שלי. הדבר שני שאני אומר זה משהו שצריך לעשות אותו באופן פרטי אבל צריך לעשות אותו עם איש או אשת מקצוע שהם יודעים איך לפענח את המידע שמקבלים מהניטור התמידי הזה להגיע למסקנות הנכונות מתוך המידע שהגיע זה לא מספיק רק לשים את זה ולראות את רמות סוכר בדם יש ניתוחים ויש מידע שאפשר להוציא מהניטור הזה שבאמת מאוד מאוד חשוב שהמידע הזה יגיע ממישהו או מישהי שמבין בעניין, שמבין ברמות סוכר בדן, שמבין בכל מערכת האינסולין, שמבין גם בתוכניות אכילה וכדומה. אז מאוד מאוד חשוב לעשות את זה באמת בליווי מקצועי. אוקיי, אז אני כן אומר... שעכשיו אחרי פסח כבר אנשים ממש נרשמים לתוכנית שלי אבל יש לי עוד שני מקומות פנויים לליווי אישי של התוכנית שלי משקל בריא וראש חופשי שנגמלים מההתמכרות למתוקים ובצקים בעזרת שיטת יעד שיטה שאני פיתחתי אחרי עשר שנות מחקר ולימוד של המדע מאחרי ההתמכרות לסוכר וגם כל המערכות של חילוף חומרים שקורים ביחד עם אכילה בריאה ונכונה. ויש לי גם ניסיון ללוות אנשים ביישום ניטור סוכר תמידי במשך תקופות מסוימות. אז אם זה מעניין אתכם, בבקשה, צריכו קשר כאן, או בהודעה אליי, או אתם יכולים בהודעה אישית אליי. ואני אשמח ללוות אתכם לחיי חופש באוכל עם הבריאות המטאבולית המיטבית. להתראות.